אני לא מאחל לאף בן אדם בעולם לעבור חרדות או לעבור איזה התקף חרדה. ואני רוצה להגיד לכם שממש 4 ימים לפני ראש השנה, עד לפני כמה ימים, פעם ראשונה בחיים שלי שעברתי התקפי חרדה בלילות. אתה רועד במיטה, אתה משותק, אתה פה אותו רגע, אתה אומר לעצמך, החיים האלה לא חיים, אי אפשר לחיות ככה. אתה נמצא במצב שאתה לא אתה. אם אתם הולכים לישון בלילה בלי בעיות להירדם, תגידו תודה. אם אתם נרדמים בלילה בלי כדורי שינה, יונתן, משה, גפן, תגידו תודה. אם אתה בלילה ישן רצוף בלי שום חרדה וקושי, תגידו תודה. אני אומר לכם היום, מי שיש לו בריאות הנפש, מי שהנפש שלו היום בריאה, שיגיד רק על זה מיליון פעם תודה. אתם לא יודעים, ואני לא ידעתי אף פעם, כמה זה מתנה להיות בריא בנפש שלך. כי אנחנו אנשים, ברוך השם, שפויים, אנשים מאמינים, אבל אתה פתאום תוקף אותך משהו שאתה לא משתלט עליו. אתה לא יודע מאיפה הוא בא לך. אתה לא יודע אפילו גם איך להתמודד איתו. ואז אתה מבין דבר אחד, שמה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך עכשיו, זה כדי שתבין את אלה שעוברים את זה ולא תצחק עליהם אף פעם. ותבין אותם ותעזור להם ותיתן להם עצה טובה. ומה העצה הכי טובה? לדבר עם הקדוש ברוך הוא. מה שעזר לי בימים האלה יותר מהכל, זה שיחות עם הקדוש ברוך הוא. אני חושב שבימים האלה, בחודש האחרון, השם רצה את השיחות שלי יותר אישיות איתו. ושאתה נמצא בתקופה הזאת, השיחות שלך כאלה אישיות איתו, עד כדי כך אישיות איתו, שאתה לא מבין איזו... שהשם רוצה שתתקרב אליו, הוא כנראה מעביר אותך את הדבר הזה. תדבר איתי, אומר השם. תדבר איתי. תדבר איתי, אני שומע אותך. ואני אומר לכם, הרופא הכי טוב בעולם, זה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אין רופא, לא נברא רופא, לא קיים רופא, לא יהיה רופא, יותר טוב לנפש מלהתבודד ולדבר ולבכות ולהתפלל ולבקש מהקדוש ברוך הוא. ומי שעבר את זה, או יעבור את זה מתישהו, שידע, ובטח אם הוא עבר הוא יודע, ששיחות עם הקדוש ברוך הוא, זה התרופה לנפש הכי גדולה שיש בעולם.